נעים מאוד, אני רחלי. קיבלנו המלצה מקולגות שנמצאים איתנו פה בבניין, שיש להם מרפאה שלהם, שממש לחצו עלינו שאנחנו חייבים ליצור קשר עם סימני ערך, שהם שינו להם את העסק מאלף ועד תף, בהצלחה מטורפת כמו שהם אמרו. נפגשנו איתם במשרדים, קיבלנו שירות באמת יוצא דופן, גם מבחינת ההכנה לפגישה שלנו. הם הכירו את העולם שלנו, כאילו זה חלק מהעסק שלהם, שזה היה מדהים בעיניי, ואנחנו עובדים עם הרבה ספקים, שראינו את הייחודיות של הרצון לקלוע בדיוק לצורך שלנו. מהר מאוד הבנו שיש לנו פה עסק עם מקצוענים, שאין היגיון לא לעבור אליהם. אז עברנו. צעד הם הביאו אותנו באמת רחוק להצלחה מאוד משמעותית, בעיקר בתקופה הזאת שהיא קשה לכל העסקים. אנחנו ממש מרגישים את העזרה ואת היעילות שלהם ואת הדברים היוצא דופן שהם יכולים לתת מתוך ההבנה וההכרה שלהם בתחום תוצאות. אנחנו רואים שיש יותר סגירות, האנשים שמגיעים אלינו דרך הלידים זה לידים איכותיים ביותר, יש סינון מאוד נקודתי שסימני ערך עושים עבורנו ומרגישים את זה בתוצאות ובהכנסות בעיקר, שזה הכי חשוב. לא לפחד משינויים. שינויים יכולים להניב דברים מצוינים, וסימני ערך הם שינוי שהוא הכרחי לכל עסק לדעתי.